ספר במדבר, רבינו הרב צודה הגדירו כספר הדרך. בתורה יש חמישה חלקים. בראשית, השורשים הרוחניים העליונים של עם ישראל. שמות, היווצרות עם ישראל. ויקרא, עבודת השם. בשביל זה יש עם ישראל. דברים, לקראת ארץ ישראל. ובמדבר, הדרך. הדרך ממצרים לארץ ישראל. החיים בעולם הזה הם לא לונה פארק. הם חיים קשים. עם עליות וירידות, משברים, קשיים, ניסיונות, נפילות. ככה הוא העולם. ככה הקדוש ברוך הוא רצה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בארץ הייתה טוב הבור וכל שרף מן טוב. דור המבול, דור הפלגה, אוי, מה לא. ספר הישר לרבינו תם, מיוחס לרבינו תם. העולם הוא גי תלאות. כמו שיש פה חוב הגי, גי תלאות. ספר במדבר, ספר הבעיות. גם בראשית שמות ויקרא דברים היו בעיות. אבל זה ספר שכולו בעיות, כולו קשיים. בכלל, המדבר זה לא המקום בשביל בני אדם. זה המקום קשה מאוד. המדבר הגדול ונורא. צימאון מן מים, נחש ועקרב. נכון, היה ביער מרים. אבל זה לא שאנשים הלכו עם בקבוק, מים בכיס. מבאר לבאר היו צמאים. ויענך וירעיבך ויאכילך את המן. היה מן. אבל זה לא שהלכו עם סנדוויץ' בכיס. בין מן למן וירעיבך. ובסוף אפילו נגמרו המים. פרשת חוקת, אין לנו מים, אין לנו מים, מתה מרים, בר מרים, אין לנו מים. מה יהיה? נמות, נמות מצמא. נס, היכה את הסנה. רמב"ם, מורה נבוכים, שלוש מילים. למען ילמדו גבורה. יש שלוש מילים. יש מילה אנושית, משבר. משבר זה דבר בניגוד לרצוני. בין שאני השם ושאתה השם ושהוא השם ושהטבע השם. כל יום יש דברים בניגוד לרצוני. אז כל יום אני במשבר. יש משבר אובייקטיבי, משבר סובייקטיבי. משבר אובייקטיבי, דבר בניגוד לרצוני. משבר סובייקטיבי, איך אני מגיב? מידותי, מידתי, פחות, יותר. כן, החיים זרועי משברים. משברים לאומיים, משברים צבאיים, משברים כלכליים, משברים משפחתיים, משברים חינוכיים, משברים דתיים. משברים.
ככה זה, במציאות. קבל את המציאות כמו שהיא. אמר הפילוסוף, הסטואי, הרומאי, אריסטיפס. אריסטיפס לא חי חיים קלים. האדון שלו היה אכזרי, היה עבד, היה מתעלל בו. יום אחד הקים לו את הרגל, באכזריות, אמר אריסטיפס, היזהר, תשבור לי את הרגל. המשיך, שבר לי את הרגל. אמרתי לך, תשבור לי את הרגל. בשביל מה לבכות? בשביל מה להתמלל ולהתבכיין ולהתאונן? זה יתקן את הרגל? לא. בציורים על אריסטיפס, רואים, הוא יושב על יד זה, מקל. האדון, כדי להגביר את היעילות, את התפוקה, נתן לו כל יום שעה חופש. הלך לאקדמיה, למד פילוסופיה, מת האדון, נעשה ראש האקדמיה לפילוסופיה של הסטואים. הוא היה אומר, דברים רעים, יש שני סוגים. מה שאתה יכול לתקן, תתקן. מה שאתה לא יכול לתקן, קבל כמו שהוא. כך הם החיים. זה לא יעזור להתמלל. זו הגדרה הראשונה. אנושית, פשוטה, ישרה, הגונה. הגדרה השנייה של הפסיכולוגי ואנשי המוסר, במקום המילה את משבר, אתגר. זה מציב בפניך אפשרויות חדשות, אתגרים, יותר קשה, יותר קשה, יפה מאוד, מתגבר, יפה. ככה, מול האתגר, מתגבר על האתגר, אתה צומח. אדם צומח מתוך אתגרים, משברים, אתגרים. זה אותו דבר, של איך אתה מסתכל על זה. יש מילה יותר גבוהה, ניסיון. זה כבר מושג רוחני, אמוני, אלוקי. ניסיון זה משבר. משבר אתגרי ששלח ריבונו של עולם. בשביל מה ניצור ניסיון? תיאוריה של הרמב"ן על הניסיון, כדי להוציא מן הכוח אל הפועל כוחות גנוזים באדם, על ידי הניסיון. זה מדבר. במדבר אין פינוקים. קשה מאוד לאדם. גם קשה לבעלי החיים. גם קשה לצמחים. קשה מאוד. אבל אדם יוצא מזה גיבור. אם הוא רוצה. גם משברים רוחניים. חטאים. חטאים קשיים, קשים מאוד. חטא מרגלים, וחטא מתעוננים, ובנות מדיין. לא חסר. הוא מעשה, כן. ודאי יש הרבה טוב. הרמב״ם, מורה נבוכים, ג' י' ב' ריכוך ארטילרי לפני השאלה צדיק ורלו. תראה, אומר הרמב״ם, העולם רובו טוב,
מיהו תורה. אף על פי שהוא מצטט פילוסופים ערבים שאומרים הכל רע. לא נכון. הרוב הוא טוב. צרות יש שלושה סוגים. סוג ראשון, צרות מהטבע. רעידת אדמה, שיטפון, מחלה וזה. אבל זה נדיר. רוב הזמן אתה לא חולה. רוב האנשים רוב הזמן אינם חולים. רוב הזה אין רעידות אדמה. אז לא להגזים. הצונמי היה, מתו 200,000. כן, אבל לא מתו 8 מיליארד. סוג שני של שרות, שאנשים עושים אחד לשני. או, זה יש יותר. אבל גם בזה, בל נגזימה. לא כל יום הורגים אותך, לא כל יום מכים אותך, לא כל יום גונבים אותך, אפילו לא כל יום מעליבים אותך. מלחמה? אני מודה, זה נורא. אבל רוב העמים, רוב הזמנים, אין מלחמות. פרופורציה, ידידי. סוג שלישי של צרות, שאדם עושה לעצמו. זה יש הרבה. אוכל זבל, כואבת לו הבטן. למה כצדיק ורע לו וכואבת לו הבטן? מנהל אורח חיים, לא בריא, חולה. למה צדיק חולה? מתנהג כמו מטומטם, מחר קרבה בטענות על הקדוש ברוך הוא. ועל השם יזף. איך זה התחלת הפסוק? איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזף. הוא אוויל. עושה שטויות, סובל וכועס על השם, מה לשם מזה. יש גם צער נפשי שאדם גורם לעצמו. אם לא שקל לי מפלסטי כזה, הוא רוצה מפלסטי יפה. יש לו מפלסטי יפה, זכוכית. זכוכית, כסף, כסף זהב. כלומר, במקום לשמוח במה שיש, הוא מתאונן במה שאין. משל, איזופוס וגם לפונטין. פיה טובה אמרה לבן אדם, תגיד יחול ואני נותנת לך. אבל השכן שלך פי שניים. זה לא, זה לא. חשב הרבה, תוציא לי עין אחת. במקום לשמוח מה שיש, הוא מקנה במה שיש לכם. אומר הרמב"ם, תראה, דברים חיוניים לאדם הם לא יקרים. אוויר, חינם. מים, זול. לחם, יחסית זול. יחסית. מה, אתה צריך לאכול לחם, אומר הרמב״ם, עם ממרח יהלומים? ודאי, בעולם, הרוב הוא טוב. אומר הרמב״ם, מורה נבוכים. אבל יש גם רע. יש גם עבירות. פעם, התקיים כנס. באוניברסיטת אל-עזר, על יד קהיר. האוניברסיטה המוסלמית הגדולה בעולם, אחרי מלחמת ששת הימים, המשמעות הרוחנית הדתית של קום מדינת ישראל. שלושה כרכים בערבית. אני לא יודע ערבית, אבל ראיתי תמצית. 20 עמודים, 10 עמודים. כמובן. מדינת ישראל קמה כדי להיעלם, ברור, ברור, אין ספק. היהודים, ביטוי בקוראן, הם
כלב האנושות. כולם אומרים אותו דבר, משעמם. אבל יש פרופסור אמר דבר מעניין. היהודים, מקולקלים, מושחתים, רעים, הוכחה. ספר במדבר. כל פרשה, רשע. הקדוש ברוך הוא, אללה. עשה להם כל כך הרבה דברים טובים. וככה הם מתנהגים מול אללה. הנה, הנחתום מסיר לניסתו. מבריק הפרופסור הזה, אבל לא מספיק. זה נכון. חטא, עוד חטא, עוד חטא. אבל החומש לא נגמר, הוא ממשיך אחרי החטא. חוטאים, עושים תשובה, מסתדרים, ממשיכים. הוא לא שם לב לזה. יכול להיות משברים. אפשר לתקן, אפשר לעשות תשובה. תמיד אפשר לעשות תשובה. אבל אנחנו מודים, העולם הוא כזה. הגאולה קימה קימה, לאט לאט. צריך להבין מה זה לאט לאט. השם אמר לו, משה רבינו, הולך לדבר אל פרעה, דיבר אל פרעה, אמר פרעה, נרפים מהם, נרפים, יש להם זמן פנוי, חושבים שטויות. עכשיו, אתם גם צריכים לקושש קש ותבן וכו'. אמרו, משה רבינו, באת להציל מהמצב החריף. בא משה רבינו, ריבונו של עולם, שלחת אותי לתקן, וקלקלתי. אמר, רק על השוח, חכה. יסתדר. חושיה. אבל השם אמר מראש למשה רבינו שפרעה יסרב. אז מה הפתעה? רמב"ן. סוף פרשת שמות. השם אמר לו שפרעה יסרב. אבל הוא לא אמר לו שהמצב יכול להידרדר עוד יותר. עכשיו אמר. דומה דודי לי צבי. מה? צבי. נגלה. ונכסה. ונגלה. אף הגואל. משה רבינו. נגלה. ונכסה. ונגלה. יש צבי. הוא רץ. נעלם. מופיע. משה רבינו בא. נכסה. צרות גדולות. עוד יותר. נגלה. כי ההר, סוף שיר השירים, הרי בטר, ההר מבוטר, הצבי רץ בתוך ההר, אז לא רואים אותו, אבל הוא מתקדם, ברית בין הבתרים. גאולה, כמעט כמעט, זה כולל ירידות. מאיפה לא מגיעים גאולה כמעט כמעט? ירושלמי, ברכות. פרק א' הלך, א' א', זה התחלה. בהתחלה מרדכי יושב בשער המלך, שם בקטן ותרש, וספר הזיכרונות, ויצא בלבוש מלכות. וזה, ולמידים, הייתה רואה שמחה וזזון ועיקר. פירוש שם, בעל ספר חרדי. כן, אבל באמצע היה גזירה להרוג ולאבד, להשמיד כל היהודים, אנשים, נשים וטף. לעומת זה, יצא עם הלבוש והצוס, זה בדיחה. הוא עונה, רגע, אנחנו מדברים שההתקדמות היא כמעט כמעט. אבל גם יכול להיות בתוך הקימה, הקימה הזה, צרות נוראות. זה חלק מהקימה, קימה. רבינו הרב ציודה. נתיבות ישראל חלק א', עמוד קוף צדי ח'. אנחנו לומדים נתיבות ישראל חלק א', עמוד קוף צדי ח', נגיע, קימה, קימה. אותה הדרכה, תהדרגה, כימה, כימה.
שהיא קובעת את מהלך גולתם של ישראל לכל צדדיה המעשים והרוחניים. הלא היא כוללת בתוכה גם את כל ההפסקים והעיכובים, גם את כל הנסיגות והכישלונות, גם את כל העיכובים והסיבוכים. גם נסיגות, גם כישלונות, גם הפסקים עיכובים, הולך לאט, יותר גרוע. הפסקים עיכובים, יותר גרוע. נסיגות וכישלונות. וזה מדינת ישראל, וזה גולג, וזה והרסו גוש קטיף. אז מה זה קשור? מה זה קשור? איפה כתוב שכשהגולה תתחיל לא יהיו משברים, נסיגות וקטסטרופות? המצאות של אנשים פנויים מפונקים. אם כן, יש דרך. יש דרך העם במדבר, יש דרך העם היום אל המדינה, יש דרך של כל אדם. אני ואתה, אנחנו בדרך. יש דרך בנישואין, מתחתנים, רבים. רגע, תמשיכו. יסתדר, לא לבכות, לא להתקפל, נפתור את זה. לכן, זה נראה כאילו הקדוש ברוך הוא עזב אותנו? לא, הוא לא עזב. הוא מתחבא, הוא מתחפש. מי זה מציץ? הרי זה עומד מאחר כותלנו. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. הקדוש ברוך הוא נוגע ולא נוגע. אם הוא לא ייגע, הכל יתפרק לגמרי. אם הוא ייגע חזק מדי, אין ברירה חופשית. נוגע ולא נוגע. בארמית, מתי ולא מתי. הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך בני תהום, ורוח אלוקים מרחפת. היא לא עזבה, אבל היא מרחפת על פני המים, היא לא דוחפת, שוברת סלעים וכו'. הקדוש ברוך הוא לא עזב אותה. לפעמים יש כבישים עוקפים. נראה כאילו מדרדר, ויהיה כבר אפשר, בלי שוקף, הוא יותר טוב. ככה בנויים חיי אומה, חיי הפרט, חיי המין אנושי, חיי כל ההוויה. דרך. ושבתך וביתך, ובלכתך בדרך. דרכים, תפילת הדרך. דרכים, הגומל. כרכים, בחזקת סכנה. הדרך. הדרך ארוכה. והיא רבה. היא נוסעת. מדינת ישראל נוסעת. איזה שיר אמריקאי. רכבת הברית. שכחתי את המנגינה. רכבת הברית. היא נוסעת. עוד תחנה, עוד תחנה, עוד תחנה. כך בנויים החיים. אדם הוא מסובך. כבר ראיתם פעם בן אדם? ספר התניא פרק א', נפש אלוקית, נפש בהמית. אדם הוא גם אלוקי, וגם בהמה. פרקים הבאים, המלחמה נגד התאה, בין הנפש האלוקית ונפש בהמית. פרקים הבאים, איך
לעזור לנפש האלוקית לנצח. יש דרך קצרה, פשוטה, יש דרך ארוכה, עמוקה. אדם, הוא במלחמה, מסילת ישרים, פרק א', אדם במלחמה תמידית, פנים ואחור, מקל יותר מדי, מחמיר יותר מדי, בטלן יותר מדי, דוחף יותר מדי. תשקול היטב לאן אתה הולך. יש מוות. זה נורא, מוות. זה נורא. אבל זה קיים. עושים רשימה כל הצרות? לא. ככה העולם הזה. עולם הבא, נעים, טעים, נחמד. אבל לא, לא בעולם הזה. רע עולמי. קוסמי. מחלות, רעידות אדמה. אנחנו יושבים פה על השבר הסו-אפריקני. יכולה להיות רעידות אדמה. תל אביב לא. פה, צפת, טבריה, ירושלים, אפשר לדעת מתי? לא. עוד לא מצאו. אם יש רעידת אדמה, תיכנסו תחת השולחן, כדי שהתקרה לא תחפול עליכם על הראש. בא בן אדם, אומר, אני ממונה על ידי ממשלה על רעידות אדמה. כן? אני היחיד בארץ דוקטור לקטסטרופות. מה לעשות במקרה של קטסטרופה? טוב, ברוך תהיה. אם תהיה רעידת אדמה, ימותו עשרות אלפי אנשים, לא נוכל לקבור. קוברים בארץ כל יום, 150, 200. מה נעשה עם עשרות אלפים? זרוקים, נרכבים, אנשים שבורים. אמרתי, מה אתה שואל אותי? מי אני? שאלת הרבנות הראשית? שאלתי. מה הם אמרו? כשזה יקרה, נדון. אבל אני דוקטור לקטסטרופות. אני צריך לתכנן מראש. ריחמתי עליו. בצהל, הרב גורן, שקיות פלסטי, ריץ-רץ', אטומות לגמרי. חכים? קוברים. לא נעים. היו רעידות אדמה בארץ. מתו אנשים. אתם מפחדים? לכו להקים. סניף של הישיבה בתל אביב. אל תגידו שזה בגלל שאתם מפחדים רעידת אדמה. תגידו בשביל האידיאל גדול, ישיבות, אין בעיה, אין בעיה. שם אין רעידת אדמה. שם רק יש שיטפון. התחממות גלובלית, גובה המים עולה, תל אביב. חבר'ה מתל אביב, בואו לגור ביהודה ושומרון, ערים, רעיון גוני. אל תדאגו, יבנו קיר לתל אביב. זה לא יהפך לוונציה שילכו עם גונדולה ברחוב. כן, הוא רצה לשאול שאלה. אמרתי אולי שקיות וקום, יבנו קצת בעזה, לפחות לא יבנו. שקיות וקום בשביל המיתים. אז הם לא ירקבו. לא יהיה חמצן, אני חושב שלא יהיה מטובה. אם אין חמצן זה לא נרקב. יש לו פרוטקציה אצל החמצן. בזמן הרב גורן לא היו שקיות וקום. שקית וקום זה לא בעיה. משאבת וקום.
טוב, אני מודיע לדוקטור לקטסטרופות. אני לא מכיר את שמו, אבל אני יודע איך להגיע אליו. פעם פגשתי אותו בחתונה, מזל טוב, אשתו, אמרתי לאשתו, בעלך? קטסטרופה. טוב, מקצוע מעניין, דוקטור לקטסטרופה. טוב, הוא צודק. צריך לתכנן. אם כן, אל תיבהל. אבל דע לך, מראש, שגם היום, היו צרות, יש צרות, ויהיו צרות. פעם סיפרתי מה שכתוב באוצר הגאונים, סוף מסכת סוכה. בזמן הפנוי שלכם תסתכלו. הגיע משיח, איזה שמחה, איזה התלהבות. מגיע לכנסת, אומר אני המשיח, הצבעה, מפרקים כל הכנסת, ממנים אותו מלך, הוא מדבר ברדיו, הוא בטלוויזיה, אני המשיח, כולם חוזרים בתשובה, ממלאים בתי כנסיות, הוא אומר נמאס מערבים, נזרוק אותם לים, זורקים אותם לים, וכולם שמחים, ובמיוחד, תלמידי מרכז הרב ובנותיה, שאומרים, אמרנו לכם שזה גאולה, ולא רציתם להאמין. אתם רואים שזה גאולה, וכולם שמחים. אז המצב מסתבך. רוסיה, אירופה, אמריקה, מצור גרעיני. פורצים, נכנסים, הורגים את המשיח, לוקחים כל עם ישראל בשבי, זורקים אותו במדבר בסעודיה. וכולם בוכים, שבורים, מרוסקים. מה, זה לא, מה זה שווה? חוץ מתלמידי מרכז הרב ובנותיה, שאומרים, לפעמים יש משברים, יש קשיים, יש עליות, יש ירידות, יש הפסקים ועיכובים, נסיגות וכישלונות. חבר'ה, תהיה לגמרי מטורפים, לגמרי מטורפים. בוא, בוא, יד על הלב, יד על הלב. מה צריך לקרוא שסוף סוף תודו שזה לא גאולה? לא, זה גאולה. אבל יש משברים. קיצור, מטורפים. ואז מהלך בלתי צפוי. הקדוש ברוך הוא מביא משיח רזרבי. מקים צבא אדיר. כובש בחזרה את ארץ ישראל. כובש את כל כדור הארץ. וכולם שמחים ואומרים הלל כל יום. במיוחד, תלמידי מרכז הרב ובנותיה שאומרים, אמרנו לכם שלפעמים יש משברים. טוב, זה לא כתוב שם בסגנון הזה, כן? באוצר הגאונים. אני אומר בסגנון שלי. כי מסכת סוכן מבית נון ג' יש דף אחד. הספד, יהרג משיח בן יוסף. משיח רזרבי. אנחנו מקווים שכל זה לא יהיה כזה, לא, להירגע, להירגע. זה סתם, סתם משל. ככה בנויים החיים. והרבה משברים רוחניים וחטאים נוראים. אדם, יש לו נפש בהמית. גם עם חוטא. חטא, בנות מדיין, מגפה, מתו 24,000, פלוס הסנהדרין, תהרגו, איש את אחיו הזה, תהרגו שתיים, כל אחד מהסנהדרין, רק שתיים. שרי עשרה, 60,000, שרי 50, 12,000. שרי בירבו יורד,
80 ושישה אלף. כפול 2, 176 אלף. 200 אלף נפלו. נס! פנחס! הרג! עצר את המגיף. גם זה קורה. לפעמים. חטאים. חטא עגל. 40 שנה. זאת הדרך. צריך להחזיק מעמד בדרך. ההיסטוריה, איזה דרך. קשה מאוד. מקום המדינה, ואולי, גם דרך. וגם חיי הפרט. בבוקר הוא מבטיח לעצמו ללכת יותר, פלאץ'. מוחד בבוקר ללכת יותר, פלאץ'. ככה כל יום. בסוף הוא מיואש. אל תהיה מיואש. תמשיך להיאבק. בסוף תנצח. אל תשבר. זה הדרך. השיקור, העולם נראה לו כמישור. ייתן בכוסו עיניו, יתהלך במישרין. הוא חולם שהכל טוב, הוא שיקור. החיים הם קשים מאוד. עכשיו ברוך השם יחסית גן עדן. אבל לא לגמרי. לא פשוט. דרך ארוכה. ממצרים לירושלים. ויענך. עשרה ניסים. עשרה ניסיונות. מתה מרים. אין מים לשתות. מה יהיה? חבר'ה. תתרגלו. לא תקבלו יותר מים בנס. עכשיו אתם צריכים לחפש מים. טבעי. ניסי, טבעי. מן, אין יותר מן. תתחיל לעבוד את האדמה. ענני הכבוד, אין ענני הכבוד. שיגנו עליכם מאויבים. תקנו נשק, תתחילו לכם. טבעי. תינוק, תינוק יקר, אומרת לו אמו, אתה כבר בן שנתיים, אמרנו, אתה לא יונק יותר, הנה בקבוק. הנה בקבוק. יש אמהות אכזריות, הבן לא רוצה להפסיק. לוקחות טוש, מורחות שם בשחור, הילד קיבל התקף לב ומפסיק. אל תעשו את זה, אכזרי. אבל צריך להפסיק. אז גם הניסים שהלכו איתנו, נפסקו. מלחמת יריחו, נס. מלחמת הבאה, אלמת, איי, מפלה. ברכים נשברנו. חבר'ה, זה קורה. לא להישבר. נמשיך. המלחמה הראשונה. הטבעית. יריחו, נס, קום המדבר, הכל ניסי. הבנתם את העיקרון? יכול להיות דברים כמו... מלחמת השחרור. בהתחלה הפסדנו כל הקרבות. סוף סוף. הבריטים עזבו, התחלנו לנצח. הבריטים המרושעים האלה עזרו לערבים. בנשק, במה שאתה רוצה. בטנקים. בהתחלה היה מאוד קשה. אבל לא התייאשנו. המשכנו להילחם. ובסוף ניצחנו. מלחמת.
השחרור, הערבים הגיעו 20 קילומטר מתל אביב. אם היו מגיעים לתל אביב, המצרים, לא רוצה לחשוב מה היה קורה. פתאום עצרו. לא ידעו למה. חמש ששת עמים, תפסו בשבי גנרל שלהם, שהיה שם מפקד כוחות. למה עצרתם? ראינו שהיהודים הם מג'נון, הם משוגעים, הם ילחמו. אז ויתרנו. מה ניצח? שאנחנו מג'נון. זה לא המג'נון של ארוחת צהריים. אנחנו נלחמים, והיא מה? פעם היו מכרות. לפעמים המכרות התמוטטו. ואנשים היו לכודים, לא יכולו לצאת. לפעמים התמוטטו. לפעמים בגלל שהפיגומים קרסו. לפעמים היה שיטפון מים. לפעמים היה גז, יש גז שם. הולכים עם מנורות מיוחדות של איזה פוצץ. אנשים לכודים. שלחו חוליות הצלה. ההוראות של חוליות הצלה. אתם חופרים, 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 עד שאתם מגיעים אליהם, גם אם אין שום סיכוי להגיע. זה לא מעניין אותנו. אתם חופרים. לא היה נעים עם המכרות האלה. נורא ביום. הרב קוק באגרות. עבדות, התורה התירה, עבדות. העבדות שהתורה התירה, זה יהיה פי עשר יותר טוב מהפועלים במכרות. בסוף עשו שביתות, עוד שביתות, עוד שביתות, עוד שביתות. בסוף שיפרו מעמד. אחד סופר, מפורסם, לחם באדרייפוס, אמיל זולה, כתב ספר שלם על זה, על המכרות, רומן. אבל בשביל זה הוא הסתובב שנה, שנתיים שלמים שם. גבה הרבה סיפורים. אז יש הוראות. אתם חופרים גם אם אין סיכוי. אחרי מלחמת השחרור, התחלנו לנחול כישלונות בצה"ל. למה? נרדמנו על זרי הדפנה. גם עלו לארץ יהודים פחות נחושים. הרמטכ"ל משה דיין אסף את כל הגנרלים, הכל, ואמר, מהיום, כל פעולה צבאית לא חוזרים עם פחות מ-50% הרוגים. מה? התווכחו איתו שעה וחצי, אחרי שעה וחצי, הקשבתי אתם מה שאמרתם, לאור זאת, אני מחליט. כל פעולה צבאית לא חוזרים עם פחות מ-50% הרוגים. אל תדאגו, לא נהרגו כל כך הרבה. אבל יצאו עם המחשבה הזאת, התחלנו לנצח, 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 לנצח. שכחתי בזה ספר, קראתי. מאיר פעיל, היסטוריון צבאי, חילוני, שמאלני, אדם טוב. ככה זה מלחמה. זה לא טיול. זה הדרך. בשבתך בביתך הנעים, ובלכתך בדרך. אני יושב בביתי בישיבה כזה נעים, בהביתה, טלוויזיה, מחשב, אינטרנט, סרטים. תויבות, זה בדרך, לא הישיבה הזאת, תחזיק מעמד, תילחם שלא ליפול. ספר עקדת יצחק, רבי יצחק רמה, בהתחלה,
האדם נברא לוחם. זה האופי שלו, לוחם. כמובן, אפשר להילחם שטויות ולהרוג אנשים. לא, לוחם. לכו לחמו ולחמי. לוחם, אמיתי וטוב. צריך להיות לוחם. ספר אורחות צדיקים. היה קרב. ישבו קצינים, מפויחים, נחים. עבר זקן. אמר, ניצחתם. במלחמה הקטנה. המלחמה הגדולה עדיין מחכה לכם. אמרו לזה מלחמה. מלחמת היצר. זה מלחמה. יש לך אולי איזה, איך קוראים לזה בעברית מדוברת? טיפים? כדי לנצח? כן. בראתי יצר הרע, בראתי תורת אבלין. תלמד תורה. בישיבה זאת הפעם. תלמד תורה. אבל למדתי וזה לא עזר. תלמד עוד. לא, אני אחרי עוד. תלמד עוד ועוד. אני אומר, כן, הבנו. תלמד, תלמד. משם אדם יונה כוח. הוא מאיים כל המנושי שלומדים תורה. נדון אחר כך. אז יש לימוד התורה הוא בן ברית. דרך עץ חיים. המודפס בסוף מסילת ישרים, שזה הקדמה של הספר כלך פטרי חוכמה. אם אדם היה לומד תורה כמו שצריך, לא רק שהיה מנצח את היצר הרע, היצר הרע אפילו לא היה מראה קצה אף, היה נמס בראש. אני חושב שכתבתי פירוש על דרך עץ חיים, אין זה פירוש. כתבתי פירוש, כתבתי כלום. קצתי שיעורים, מישהו ערך. לא בדקתי מה הוא ערך, וזה היה בן סתם. ערך טוב, זה לא. זה לא, זה לא. דרך עץ חיים. טוב, עד כאן, החזק ואמץ.